מה קורה חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש בערוץ שלי, והיום אני אקריא לכם The Expanse Bros. למי שלא מכיר, זה משחק ממש כיף. כן, הוא... נייס. כן, אז זה בעצם הדמות שלי. יש כאן מישהו. אוקיי, אלה אנשים שאני יכול להפוך אותם לעוזרים שלי. למרות שהם מתו. בעיה קצת. כן, זה אני. פה יש לי צ'ק פוינט, יש כאן חזיר שבא לי חזירים! כיף להרוג חזירים, כן. סתם עושה את זה, זה כיף. למה יש לי עוד פלייר? אוקיי. אוי. הייתי רגע. זה אותו חלק. לא, הם ברחו. מי אני? אני עושה את זה ואני עושה את זה. זה היה קצת בוק מצידי. בואו נראה, יש כאן אנשים. צ'ק פוינט. נראה פה אנשים. הם יכולים למות. הרגו אותי. מה אני אמור לראות? אני לא מכיר את השחקן הזה. אוקיי, רגע. עכשיו מה אני אמור לעשות? אני אמור ללחוץ. אני יורה ב-T וב-Y אני נשק. איך אני משחרר אותם לחיים? מה הם רוצים ממני? לא יודע. עכשיו אני רק צריך... אוקיי, אני קלטתי שיש... אני טוב מדי במשחק הזה בשבילם. אללהו אכבר. שיט. אני T ו-Y. בוא נעלה כאן ונעשה לו ככה. אוקיי. נראה לי שכאן זה אללהו אכבר. הלכתי. אני כזה טוב. יפ. אוקיי. נייס. זה היה קל, ברור. קל מאוד. לא נורא. איך אני אמור להוציא אותך? לא יודע איך מוציאים אנשים. פלייר 1, אני אשחק עם שני אנשים, אוקיי. הוא הרג אותו. אללהו אכבר. הוריד גם אותו. הדלת פתוחה. אוקיי. וואו, I'm so pro. אוקיי. עכשיו בא לי אותו. מה, לא פגעתי בו אבל... קודם כל לפתח את זה. נייס. Go. Well, hello. To kill you first, go down. Kill this thing. אני כזה גרוע במשחק הזה. שחרר. גו. זה דבר בלה. הוא הרג אותו. מסכן של אבא. דול. כזה טוב. הלכתי לרגע איך עושים. רגע. אני כזה טוב, אתם מבינים?
go, let's go, let's go. זה לא מפחיד אותי. כמעט הרגתי את עצמי. הרגתי את החבר שלי פה. Go down, go hell. shoot. אני מת. כזה גרוע. טוב, אני חייב לגמור את השלב על זה, לפחות לפרק הזה. בסדר. עכשיו הוא יהרוג את האיש המסכן הזה פה. הניו גדול. או עכשיו הניו. go down please. עכשיו אני רוצה להרוג איתו קצת. תמות. אני כזה פרו, אתם מבינים? די פרו בשבילם. לא אכבר. אופס. אוקיי, זה ניסיון אחרון. לא, האמת שאני אגמור את הפרק כשאני אנצח את זה. כשאני אנצח את זה. שיט, שיט, שיט. חופרים בסקייפ. לא, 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 לא. לא בסקייפ. עכשיו קוראים לזה סטים. דאון. Both can go down. שהוא ימות. אוקיי, אני אפילו לא תכננתי את החלק הזה, כן? תבין. אוקיי, הוא הבין שיש מישהו בעיר. well. shoot. do something with your gun. shoot. לא, מה זה? שחרר חיילים. לא טוב לי. השחקן השני שלי הצטרף. לא, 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 לא טוב. תרוג אותם. אוקיי. אוי לא. אני גרוע בחלק הזה. טוב חברים, אז עברנו את השלב ההוא. כן, אז זה היה קצת עצוב. תודה רבה שצפיתם, נתראה בפרק הבא. יאללה ביי.